הכנסת, תודה שהצטרפתם אלינו, יש לנו יום עמוס, נתחיל קודם כל עם החיסול באיראן, יהיה איתנו דוקטור מרדכי קידר מיד, גם פרופסור טליה איינהורן תהיה איתנו בהמשך המשדר, ולקראת סיומו נדבר גם על יום הגירוש של יהדות ערב ואיראן שחל מחר, היום מה שקבוע בחוק מה שנקרא, נדבר על זה, האם אנחנו מיישמים את החוק, האם אנחנו מספיק מכירים את ההיסטוריה שלנו, אבל נתחיל בפוליטיקה, שלום לאבי גרינצייג. צהריים טובים. מה נשמע? בינתיים נראה שהעסק נרגע קצת, את יודעת, אחרי... חכה. אני לא יודע את מי נתניהו חיסל בשישי, אבל זה לא רק באיראן. אנחנו לא יודעים אם זה נתניהו. מתי טוכפלד, ישראל היום, שלום. שלום. מה נשמע? ברוך השם. אתה רוצה לפתוח בכמה דברים מעניינים בפוליטיקה? כן, בוא נפתח. קודם כל, פרסום שלך ביום שישי, כחול לבן שולחים שליחים לליכוד למצוא פשרה. כן, קודם כל אנחנו יודעים שכשמדובר על הראשים, יש הרבה הרבה רעש, ואנחנו רואים את הצוללות ואת החוקים ואת ההתלהמויות, אבל כשמסתכלים על האינטרס של הראשים, של ראש הממשלה ושל ראש הממשלה החליפי, רק שניהם, תבודדו את כל השאר. האם הם רוצים בחירות עכשיו, כן או לא? אני חושב שכולם יגיעו למסקנה, גם במערכת הפוליטית, גם אלה שמאוד רוצים בחירות, שהתשובה היא לא. ראש הממשלה רוצה למשוך זמן, כי הוא רוצה תחנת יציאה נוחה יותר לבחירות, אחרי... שיעבור את שלב העדויות. מה, אזור יוני? כן, משהו כזה. לצאת אז, כלומר, תחילת הקמפיין בנגיד סוף מרץ, סתם תאריך שאני זורק, יכול להיות מצוין. וגם בני גנץ. גם אם ביידן כבר ייכנס לבית הלבן, כלומר, זה לא מפריע לו? יכול להיות שכן, אבל בכל אופן, אנחנו כבר רואים את תחילת הקמפיין של נתניהו בהקשר הזה של הבית הלבן. צריך מנהיג חזק, צריך לעמוד על האינטרסים של ישראל, במיוחד כן, זה יכול לשחק גם לפוך, צריך לזכור תמיד. נשיא לעומתי זה יכול להיות גם טוב לקמפיין כן. דווקא. אני חושב שהחשש של נתניהו, למה העיתוי הזה הוא לא טוב לו? היה מפזר את זה עכשיו, הוא רואה שזה לא עובד, כולנו רואים שזה לא עובד, מה הוא לא רואה? בוודאי שהוא רואה. היו הרבה דברים שהוא היה רוצה להעביר, הוא גם חוטף מינוי של פרקליט מדינה, ועדת חקירה לצוללות. למה בכל זאת הוא רוצה? תשמע, אבל מה שמעניין בפרסום הזה, שאנחנו יודעים כמה ניסנקורן, אשכנזי ואחרים שם מנסים למנוע מגנץ ללכת לעוד פשרה. כלומר, עוד פשרה זה יכול להיות מה שנקרא המסמר בארון הקבורה הפוליטי, כן? פוליטי, לא... ובלשונו של גנץ בעצמו. בלשונו של גנץ בעצמו, לפני כמה שבועות, בשיחות סגורות, כבר עכשיו חושבים שאני סמרטוט, אם אני אעשה את זה, אז כבר אני אהיה סמרטוט עם תעודות. ככה הוא אמר. אבל בכל זאת, כשמסתכלים עכשיו גם על האינטרס שלו, מה גנץ היה רוצה? גנץ למד לסמוך על המזל הטוב שלו. ועכשיו, יש אותה, הוא בעצם הבן אדם היחידי בעולם שהצליח לשים תאריך תפוגה לנתניהו. בנובמבר 2021, נתניהו הולך והוא נכנס. כל יום שעובר, והוא עדיין בתפקידו, הוא מתקדם למטרה הזאת. טוב, אצלנו בשכונה אומרים, עלינה. אני חושב שגם, כמו שאומר, אבל אני אחדד את זה עוד יותר, גנץ יודע שהאופציה, כל אופציה של בחירות כעת זה לרדת מהסוס לגמרי. עכשיו, הוא צריך להישאר על הגלגל איכשהו, את יודעת, להישאר, לא משנה, בתור ראש ממשלה, בתור שר ביטחון, עם ויתור על הרוטציה, בלי ויתור, בסוף הוא צריך להישאר כל הזמן על הגלגל. ללכת לבחירות כעת מבחינתו, זה להגיד, ויתרתי, אני הולך להימחק מהמפה הפוליטית. אבל יכול להיות שככל שהוא לוקח את הזמן, הוא ממשיך לרדת בסקרים. זאת אומרת, יכול להיות שאם הוא ימשוך את זה עוד חודשיים, הוא כבר יהיה מתחת לאחוז החסימה. חודשיים כן, שלוש שנים לא. עוד חודשיים, אם הוא יזכה בארבע מנדטים, הוא ירד מתחת לאחוז החסימה, זה לא באמת משנה. מישהו עוד מאמין שהוא ייכנס לבלפור? מישהו עוד מאמין שהוא ייכנס לבלפור? לא, לא חושב. מישהו יאמין שהוא יהיה רמטכ"ל אחרי שכבר הממשלה מינתה רמטכ"ל אחר? כן. זה היה יש הפתעות. אתה מאמין שהוא ייכנס לבית ראש הממשלה? לא משחקים עם המזל הזה. הוא רואה ישבר מזל. זה משחק מסוכן. מי שמתעסק עם המזל של גנץ, הוא צריך לחשוב. אני חושב שהוא קצת חסר מזל לגנץ, אבל יש לו לפעמים קצת כנראה ניצוצות. אני אגיד עוד שוב, בסופו של דבר, לא טוב לו בחירות, הרבה פחות מה שטוב לנתניהו. זאת אומרת, נתניהו יוכל להתמודד עם בחירות כעת, במצב הכי גרוע הוא יצטרך עוד פעם לאלתר משהו כמו שהיה בפעם האחרונה, עוד שנגרר למערכת בחירות חמישית ושישית. אגב, לכן גנץ, השאלה... גנץ, זה בית קברות בשבילו. בהקשר למה שאומר, לכן השאלה היא, האם גנץ יתקפל או לא. אף אחד לא שואל האם נתניהו יתקפל או לא. זה נראה לא על הפרק בכלל, זאת אומרת, זה לא רלוונטי. מבחינת נתניהו, או תחנה נוספת לבחירות, או בחירות עכשיו. אין דרך שהוא... נתניהו החליט להערכתך? להערכתי, מה שהוא רוצה זה לדחות, אבל לא במחיר של לבטל תאריך יציאה נוסף. כלומר, זה... כלומר, כל התחושה שבסוף דצמבר אנחנו הולכים לבחירות, אתה אומר,
תירגעו חברים. אגב, אני מסכימה איתך, לדעתי נתניהו עוד לא לקח את ההחלטה. תירגעו חברים, יכול להיות פה תאריך אחר. גם במערכת הפוליטית כולה מעריכים שמתחילים להעריך שכנראה בדצמבר איכשהו נשרוד את המשבר הזה באיזושהי דרך. אני אומר לך שלפני שבוע, שבועיים, דווקא המפלגות החרדיות, כמה נציגים, גם יהדות התורה וגם ש"ס, אמרו לי, אנחנו בדרך לבחירות, סגור נאום. דרעי נתן הרי את אותה מסיבת עיתונאים שהוא נכנס בגנץ ב-200 קמ"ש, והיה ברור שזה תחילת קמפיין מבחינתו, כי זה הקמפיין של ש"ס, מחבקים את נתניהו וכולי. אבל גם דרעי יודע שהסיכוי לא גבוה כרגע, שיש כן דרך לצאת מזה, והוא גם מנסה להעביר לגנץ בכל מיני דרכים, את המסר של בוא נרד מהעץ, ולא להתאבד כולם ביחד. טוב, בואו נדבר על ההפגנות, הדבר המתפוגג הזה, תכף נראה תמונה שאתמול הייתה באחת ההפגנות מחוץ לביתו של ראש הממשלה, הנה אנחנו רואים, יש פה כאילו מגן דוד שהולחם באיזשהו משהו קצת מביך, שנראה כמו צלב קרס, איזשהו ניסיון עוד פעם, וכתוב עליו תהליכים, מה שנקרא יאיר גולן יכול להיות גאה, אבל הנה זה קורה. קודם כל, אני יכול להבין שכשהפגנות מתפוגגות והעניין בהם יורד, וכמה שהתקשורת מנסה להחיות את זה בכוח, אין לי מה למכור את זה, אז צריך לייצר כל מיני פרובוקציות חדשות, את יודעת, למכור את הסיפור מחדש. עכשיו, אז ראו שסדי בן שטרית עם השטות שלו שם תפס, אז הולכים על הנאצים לעוד סיבוב ארוך טווח פה. וכבר אמרתי גם אצלך, כמדומני, שאני חושב שהנושא של נאצים וכל השיח הזה צריך להיות מחוץ למשחק הפוליטי בישראל. ואם כבר כן מזכירים, אז צריך להזכיר דווקא את הצד ההפוך. את זה שהנאצים הגיעו דרך פעילי שמאל ברובם, אנשי ה-SA, שהסתובבו ברחובות גרמניה, והפגינו, איך אמרת לא והלכת איתי? והשתוללו באנרכיה והכל. אז אם מישהו מזכיר את הנושא של המשטר הנאצי, כדאי שילמד לקח. נכון? אין שום דבר ששווה למה שהנאצים עשו. מסכים שלא שווה לעסוק בזה בכלל. לא שווה לעסוק בזה. אין טעם, והתחיל בזה יאיר גולן לצערי בתהליכים ועוד אחרים. אבל אהוד ברק, שבא ואומר שהוא רואה פה תהליכים של פשיזם. אם אני מסתכלת על התקשורת הישראלית, הרצועת שידור שהייתה ב-11:30 במוצאי שבת, מה שהיה נקרא רצועת שידור של המחאות ירדה, נעלמה. אתמול, באחת המהדורות, לא משנה עכשיו איזה, אני לא רוצה להיכנס, זה לא מעניין אותי, באחת המהדורות יראו סיטאפ מההפגנה לפני הקניונים ולפני פתיחת בתי הספר. כלומר, זה היה ב-8:15, 8:20. הם פועלים לדברר את ההפגנות. אתמול בערוץ 12 דיווח של משה נוסבאום, שנפתח במשפט, על אף שההפגנות מצטמצמות, ככה הוא התחיל. אבל המחאה... זה יפה, זו דעת בלדית כמעט במקרה שלו. אבל מה הוא אמר? אבל המחאה הפעם מתרכזת במחאה נגד ועדת החקירה שמינה בני גנץ' נטולת שיניים. עכשיו, אני הייתי בהפגנות האלה, אין שם נאומים, אין שם דיבורים. אתה לא יודע נגד מה זה מתרכז. איך הוא ידע, יש מילות קוד בצפצפות, איך הוא ידע שזה פה מתמקד. אבל אתה יודע, לא להפריע לדוברים לעשות את מלאכתם. יחד. זה מעליב. טוב, אני רוצה לשוחח איתך גם על חשיפה שלך נוספת. שיחה בין חברת הכנסת איילת שקד לבין חיים סבן, מי שמקורב מאוד מאוד למפלגה הדמוקרטית בארצות הברית. כן, פורום סבן, הפורום שלמעשה גבה ולא התקיים בזמן שטראמפ היה בשלטון, כנראה יחזור עכשיו עם המפלגה הדמוקרטית תחזור, היא בראשות ביידן, ושיחה של איילת שקד, אגב גם הטיימינג שלה מאוד מעניין, זה קרה יום שישי, הרי התפרסמו התוצאות בתקשורת, שבתקשורת האמריקנית הודיעו שטראמפ ניצח, וכבר ביום, שביידן ניצח, וכבר ביום ראשון, שיחת טלפון. הרבה לפני נתניהו והברכה שלו, הרבה לפני גנץ והברכה שלו וכולי. אז זה מעניין. כן, ואז כבר היא מרימה טלפון, שיחה שנמשכת כשעה, בינה לבין חיים סבן. זה לא שהשניים מי יודע מה מקורבים שמרימים לו טלפון, הלו, אחי, מה העניינים? ממש לא. בטח לא אידיאולוגית. וגם לא אידיאולוגית. על פניו, בואי. אבל כאשר אנחנו מסתכלים על המגמה הזאת, שבנט מתמודד לראשות הממשלה, בעיני איילת שקד, היא כבר רצה באולפנים ומודיעה, בנט הוא המועמד לראשות הממשלה, כבר תקופה. כשאנחנו מחברים את זה לכל מיני אמירות, זכויות אלה, הטאבים, וכל הדברים האלה שאנחנו רואים. נערות ממערכת המשפט והקדנציה הקרובה והריבונות. בדיוק, כשאנחנו מחברים את הדברים האלה, אנחנו מבינים, לפחות לפי גורמים שבקיאים בפרטים, הם אומרים, השיחה הזאת היא נסובה בדיוק על הדברים האלה, כלומר, למרות הממשל שהוא דמוקרטי ולמרות הפערים שיכולים להיות אידיאולוגיים, יכול להיות שאפשר לעשות שיתופי פעולה בין מפלגה שמתמודדת לשלטון, ימינה, לבין השלטון החדש שמסתמן שיהיה בבית הלבן.
רק נאמר שאילת שקד יש לה גרסה אחרת, היא אמרה שבמשך השעה הזאת היא ניסתה לדלות מידע מסבן על הדמויות שבמשל החדש, מי הולך למנות למזכיר המדינה. אין כבר אין ויקיפדיה היום, וזה, אז... מה שנקרא, גם בפוליטיקה צריך לדעת איך לשחק עם ה... אני אוסיף שהציר... אבל לא, אני רוצה לשמוע... חשוב להזכיר שהציר היחיד, הציר היחיד שם שמשותף, אם הוא מדבר על ציר פוליטי, שאפשרי בין סבן לאילת שקד, זה ציר הקלוביבי בעצם. אין פה, אין הרי עוד מחבר ביניהם. סבן מגיע מהצד הכי שמאלי של המפה הפוליטית. לא, אבל מעניין אותי שנייה לשמוע מתוכפלד, ותכף נתייחס. מעניין אותי לשמוע, קצת, אם אני רוצה ככה, ישאלו השואלים, מה הבעיה? מה הבעיה בין שיחה בין סבן לבין אילת שקד? נכון, התשובה היא באמת שיכולה להיות שאין שום בעיה, זכותה לדבר עם מי שהיא רוצה, ועל מה שהיא רוצה, שיחה פרטית. אחרים רואים בזה בעייתיות, למשל גורמים בליכוד, שמסתכלים על הדבר הזה, ואומרים, הנה, אם היה צריך עוד ראייה, ועוד הוכחה לזה שימינה היא לא ימינה, וזה שברית האחים כאן, וזה שימינה הולכת אולי להצטרף לקואליציה שונה לגמרי מקואליציה של ימין, אז הנה עוד הוכחה לזה. הכשרת קרקע עם ממשל אמריקאי, בעוד שנתניהו הולך על קו כזה, לא עוין, אבל כזה, בוא נגיד, לעמוד כחומה מול מה שיכול להיות משטר עוין, היא דווקא הולכת לשיתופי פעולה וללחיצת יד ולכל הדברים האלה, ויש כאלה בליכוד שרואים בזה... צריך להגיד, סבן תומך פתרון שתי המדינות. איש שמאל מובהק לכל דבר, חסיד של המפלגה הדמוקרטית, הוא עושה בכל הפורומים שראינו, תמיד גם מביא לפה את כל התקשורת השמאלית, והם דואגים גם להכניף לו בחזרה, ראינו את זה מי שעקב אחרי. בפורום סבן, עכשיו, אין כמעט נציגים, אם יש ימנים זה רק עלי תאנה, הרוב שמה ציפי לבני וכל החבר'ה האלה. תראות במשדרי הבחירות של ארצות הברית, כמה במה הוא קיבל בתקשורת הישראלית, בשביל להבין את החיבור ואת המחויבות ההדדית שם. ואני רוצה להגיד עוד מילה על הסיפור של בנט לראשות הממשלה, כי אתמול קרה שני מחטים ננצו בבלון הזה. אחד זה הסיפור של סמוטריץ' שבא ואומר ופוסל עוד פעם שותפויות אפשריות משמאל או מרכז ומחדד גם אצלי בשידור בשבוע שעבר פסל. אז עוד פעם, אתה יודעת, זה חדד מסר שאנחנו בעצם כן בכיס של נתניהו והחרדים וכולי, וכן שייכים לגוש. והדבר השני זה ליברמן שאומר שהוא לא ימליץ על בנט לראשות הממשלה, וזה גם איזה סוג של בוקש בדרכו של בנט לגבש את הגוש הלא אפשרי הזה. היה כמול ויכוח אצל אלה חסון בין סמוטריץ' לליברמן. סמוטריץ', מה שנקרא, נתן סחורה, אמר את כל האמת בפנים, הביך את ליברמן, דיבר על כך שיש קשר בין ההגנה שלו על מערכת המשפט לבין כל מיני פרשיות שנקשרו לכאורה בשמו ובשם מקורביו. אבל, וכל פעם אנחנו חוזרים לזה, האיחוד הלאומי וימינה זה לא אותה מפלגה. כלומר, הימין החדש והאיחוד הלאומי זה לא אותה מפלגה. היום ימינה מרכיבה אותם? השאלה אם ירוצו יחד. אנחנו לא יודעים אם ירוצו ביחד ואנחנו לא יודעים אם יתפרקו. אני אומר לך שהרבה מאוד אנשים מצטערים, אני מכיר הרבה אנשים בציבור החרדי-לאומי ובדתי-לאומי אפילו, שמצטערים שסמוטריץ' לא רץ לבד, או לא רץ אפילו במסגרת הליכוד או איזשהו חיבור מפלגות החרדיות. אגב, יש סיכוי לרדת על עבודת אחוז החסימה? לא נראה. לא נראה. אני גם שמעתי שלא. אבל אי אפשר לדעת. אגב, דברים יכולים להשתנות עד אז. זה מעניין, זה אני מקווה מאוד, כי יש לו יכולת להביא קהל מיוחד, קהל ייחודי. נניח שבנט מביא 15 מנדטים. לא נראה לי, אבל נניח. באמת, מאיפה? אוקיי, נניח, לא נראה לי שהוא עובר את ה10, אבל נניח, 15 מנדטים, פרגן לו עם מזכרים וכו'. מה שווה שניים, סופר וסמוטריץ', בתוך מפלגה של 15 מנדטים? הם טוענים שהם הולכים לדרוש ארבעה בעשירייה הראשונה. עכשיו בוא נהיה אמיתי, אם הסיכוי שהם יקבלו ארבעה הוא לא גבוה במיוחד, בוא נגיד שהם יכולים לקבל שלושה, אם הם הסכימו ששניים מתוכם יהיו ככה בסוף, בתשע עשר. אני רק אתגן אותך, הם רוצים ארבעה בשמינייה הראשונה, לא בעשירה. בשמינייה זה חדש, זה שדרוג משבוע שעבר. קצת נראה לי בספק, אבל הם מתחילים מסור מתן יפה. בוא נגיד ששלושה בעשירה הראשונה, אם שניים מתוכם זה 9-10 כזה, ואחד זה סמוטריץ' ברביעייה, זה אולי ריאלי. וזהו, והם לא יקבלו עוד הרבה, אולי במקום 14 או 15. טוב, אני רוצה לעבור אתכם לנושא... רגע, מילה על הנושא של, למשל, זה כן יכול להיות משמעותי, כי בסוף קואליציה כזאת יכולה להיות 61, 62, 63, שתי אצבעות יכולות להיות להפיל את הכל לכאן וכאן, ראינו את הנדל והעוזר בסיבוב הזה. נכון, נכון, חד משמעית. אני ממש, אני ניסיתי בסוף שבוע לחשוב, האם לנתניהו יש אינטרס להוריד את אחוז החסימה? יכול להיות שכן, מצד אחד זה נותן עוד אופציות למפלגות כמו העבודה שהם עכשיו בתחתית, מצד שני, יש מפלגות קטנות של הימין שיוכלו לבוא, והוא ראה בבחירות האחרונות כמה זה משמעותי, שיש פה שניים, שם, שם, אני יכול להגיד לך ברמה מקצועית שבדקנו את זה. בדקתי את זה לפני כמה בחירות, היה איזשהו עניין פנים חרדי שרצו לבדוק את הנושא של איחוד בין מפלגות. ודאית, מיקום המדינה, ב-95% מהמקרים שמפלגות התחברו, הם איבדו אחוז גבוה מאוד, 10-20% מהמצביעים שלהם לפחות,
ובמקרה שמפלגות רצו, התפצלו ורצו בנפרד, הם מיצו את המאגר הקולות יותר טוב. מעניין. טוב, אני רוצה לעבור לנושא הבא. הצהרה היום מעניינת של השרה עומר ינקלביץ', שהציגת כחול לבן, מדברים על ההתיישבות הצעירה, בעצם מחאה מחוץ לישיבת הממשלה, וההתיישבות הצעירה זה משהו שמזוהה עם הימין המון שנים, מה שקרוי בתקשורת מאחזים. מדובר על 70 יישובים שעלו לקרקע גם לפני 20 שנה, ואתה יודע, זה לא התיישבות צעירה, כפי שקוראים לזה התיישבות צעירה, גם לפני 20 שנה עלו לקרקע. חלק מהיישובים אין להם היום מדרכה, אין חשמל, אין מים, או שיש ניתוקים כאלה ואחרים. ערב שבת הם רוצים להכין אוכל, אי אפשר כל היישוב להכין אוכל ביחד, כי החשמל קופץ וכל מיני עניינים כאלה. בואו נראה קודם כל את הדברים של השרה עומר ינקלביץ'. חשוב לי לומר שבאמת הגעתי לתמוך בכם ולעמוד לצדכם ולתמוך במאבק הצודק שלכם. גם חשוב לי לומר, שר הביטחון וראש הממשלה החליפי תומך ונותן גיבוי מלא למיכאל ביטון בצד החשוב הזה שלו, וחשוב לומר את זה. גם חשוב לומר שצריך לשים סוף לשיח של השיסוי ולשיח של האיבה כלפי המתיישבים וכלפי אתם יודעים, אתם בסוף החלוצים, אין מה לומר, אתם החלוצים הציוניים, וצריך לשים סוף לשיח הזה של השנאה כלפי המתיישבים ביהודה ושומרון, ואין שום סיבה בעולם שאתם תחיו בתת תנאים. וחשוב לי גם לומר שמפלגת כחול לבן זו מפלגת מרכז, שאכפת לה מכל התושבים שחיים במדינת ישראל, ואין שום סיבה בעולם שאתם לא תחיו בכבוד. נעשה כל אשר ביכולתנו לסייע לכם. בהצלחה. טוב, אז כמה האמירה של עומר ינקלביץ' מפתיע, שרה ינקלביץ'? צריך להגיד, השר מיכאל ביטון, שר לנושאים אזרחיים וחברתיים במשרד הביטחון, תומך מלא, בעיקר מהזווית ההומניטרית, מסייע לאותם יישובים. מדובר שוב, מה שקורה בתקשורת במשך שנים, מאחזים, כאילו היישובים הלא חוקיים וכו' וכו'. הנה. כן, תושבים שגרים שם וצריך להסדיר אותם, וזה גם בסמכות שלו ושל בני גנץ, שניהם השרים במשרד הביטחון. לא הייתי מציע מצד אחד לאמץ בשתי ידיים את מה שאומרת עומר ינקלביץ', כי אנחנו רואים שזה לא ההתבטאות הראשונה הימנית שלה. כן, בתקופה האחרונה. אגב, זה דבר מעניין, הסיבות לזה. הסיבות למה היא החליטה לעשות את זה, אולי להוטט לגנץ, שהיא לא בדיוק בידיים שלו, אם יש בחירות, הוא הולך להרכיב רשימה הרי מחדש. אתה לא חושב שזה מתוכנן, שזה יורד ממעלה? אני חושב כן, קצת כמוך, ואני חדד גם לגבי ביטון. צריך לזכור שגם ביטון, גם ינקלביץ' וגם טרופר, הם הכברת היותר קרובה של גנץ. נכון. הם אנשיו בתוך המפלגה. נכון. ואפשר להוסיף עליהם גם את האוזר ואנדל, שאולי קצת צמודים אליו. אבל ביטון, אני חייב להגיד לך, לשר ביטון, יכול להיות שהוא דווקא כן רוצה ללכת לתיקת הימני. השר ביטון עצמאי בשטח הוא אידיאולוג, הוא נכנס בפקידים כשצריך, הוא מיישר את המערכת. אבל הוא איש של גנץ, הוא איש מובהק של גנץ. וגם ינקלביץ', אגב, היא נחשבת איש מובהקת של גנץ, כן? מה השאלה? לכן אני אומר, היכול שהפוך שהוא מגבש איזה גרעין ימני מסביבו, דווקא לשנות את התדמית שלו, ואולי בדרך להתנתק מהאגף הניסן קורן. רגע, מה תתשלים? אז קודם כל, מצד אחד לא לחבק את זה ממש ולהגיד, כזה ראה וקדש, זה אומר שעכשיו גנץ הולך לעשות את המהפכה הזאת, אבל מצד שני כן לשים לב לדבר הזה. יכול להיות שהיא מושכת אותו לשם, וראינו שכשעומר ינקלביץ' מושכת ושיש משיכות חבל בתוך המפלגה, הרבה פעמים גנץ הולך לקו שלה ולקו שהיא מובילה, ולכן הדבר הזה הוא מעניין. מאוד מעניין, מאוד מעניין. זה סימן מאוד ימני, ההכרה באותם משווים. גם הציר שלה כולל גם את בצר ועוד כל מיני אנשים. טוב. בסוף הסביבה של גנץ, זה הסביבה שלו. חברים, אנחנו חייבים לעבור לאיראן, אבל בוא נגיד ככה, חוק העמותות השבוע חוזר לשיח, וגם חוק לפיזור הכנסת ביום רביעי יעלה, ועוד מעניין מה כחול לבן יעשו בעניין הזה. אתה רוצה לסכם לנו כמה מילים לפני שאנחנו עוברים? כן, קודם כל, החוק לפיזור הכנסת הוא יותר דקלרטיבי, הוא לא באמת יכול לפזר את הכנסת, מהסיבה הפשוטה שהוא צריך לעבור 4 קריאות, קריאה טרומית ואז עוד 3, וה-23 בדצמבר כבר נושף באורפו, זאת אומרת, זה יקדים את זה בכל מקרה, גם אם יעבור ה-23 בדצמבר זה החוק. היתרון בחוק שיכול, אפשר לעשות על התאריך של הבחירות, אפשר לשחק איתו לפה ולשם. שלא ייפול באיזה יום אקראי כזה, איזה פורים כזה. בדיוק, כי אם הכנסת נופלת על תקציב, זה בדיוק 90 יום על פי חוק. אבל זה לא העניין. העניין הוא באמת האם גנץ ינסה להוטט באמצעות תמיכה בחוק הזה, בקריאה הטרומית שלו, שפניו לבחירות והוא הולך לשבור את הכלים ולא יהיה פשרה לתקציב, או עוד התקפלות שהיא בדרך להתקפלות הגדולה. ההתקפלות הגדולה זה ההתקפלות על תחנת יציאה נוספת. סמרטוט ביניים, אתה אומר. כן. זה יהיה מעניין לראות אם הוא הולך לשם או לא. מתי תוכבל ישראל היום, תודה רבה שהגעת אלינו לאולפן. אנחנו עוברים לדבר על איראן. שלום לדוקטור מרדכי קידר, פרשן ערוץ 20 לענייני המזרח התיכון. שלום,
שלום וברכה. טוב, בוא נדבר על החיסול, באמת, אתה יודע מה, בוא נתחיל מזה. איפה זה תופס את איראן? זה תופס את איראן באיבר מאוד מאוד רגיש וכואב. והוא היכולת שיש למישהו זר, או מישהו מקומי, אם זה שהוא ארגון אופוזיציה, שיש לו תשתית מבצעית בטהרן, לפחות 12 אנשים, זה מה שראיתי בדיווחים, שביצרו את המתקפה הזאת, 12 אנשים שהם נאמנים, מצוידים, מאומנים, חמושים, עם ממצאי תחבורה, והחמור יותר עם ממצאי תקשורת, שהשלטון האיראני לא מצא אותם. זה כן. דבר ראשון. כן. דבר שני, השלטון האיראני לא מכיר את התשתית הזאת. זה דבר נורא והיום. תארי לעצמך שבתוך ירושלים הייתה פועלת מדינה זרה, ומדינת ישראל לא יודעת מה קורה שם. כן. זה דבר שני. דבר שלישי, אולי לתשתית הזאת יש גם יכולת ותוכניות לבצע דברים נוספים. כן. זה הרי יכול לא להיגמר פה, יכול להמשיך לאנשים אחרים. טוב, מה המשמעות, המשמעות של אותו מוחסן פחרזאדה, כן? אני מקווה שאומר את השם הזה נכון. בתוכנית הגרעין, באמת אומרים, אבי הפצצה, הראש מאחורי, אבל מה המשמעות באמת עכשיו אחרי החיסול? הוא המנהל של התוכנית הגרעינית הצבאית של איראן. אין אדם יותר מסוכן ממנו. תראי, אפילו נתניהו, כשהוא חשף את הארכיון, שישראל גנבה מאיראן, הוא הזכיר את הבן אדם הזה בשמו. הבן אדם הזה היה ידוע בעולם, אבל האיראנים מעולם לא אפשרו לכל מיני סוכניות, כמו הסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית, לתחקר אותו, אפילו להיפגש איתו. הגנו כן. עליו, הסתירו אותו, מכיוון שהוא היה ראש מאחורי התוכנית הגרעינית האיראנית. יש לו תחליף? תראי, לכולם יש תחליף. כל השאלה היא עד כמה התחליף טוב. אם ניקח את המקרה של סולימני, שחוסה לפני 10 חודשים, אז הוא, יש לו תחליף, אחד בשם כהני, אבל התחליף לא נכנס, לא יכול להיכנס לנעליים הגדולות של סולימני. לא ביכולות שלו, לא בידע שלו, לא בניסיון שלו, ולא באפשרות שלו לרכז תחתיו כל כך הרבה אנשים ולדחוף אותם בוא קדימה. בוא נגיד שיש דברים שרק הוא ידע, ואף אחד אחר לא ידע בהקשר לגרעין האיראני? כן, אני מעריך כך, ואני מעריך את זה בגלל התגובה האיראנית, שהיא כל כך, לא הייתי אומר היסטרית, אבל היא קרובה להיות היסטרית. כי לקחו להם את האדם שדחף את התוכנית הזאת קדימה, ולא ברור עד כמה הם יוכלו להחליף אותו עם אדם אחר בתקופה קצרה. דוקטור קידר, מה אתה אומר על כל האמירות, אני שומעת בעיקר, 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 בעיקר משמאל, על כך שזה מסוכן ואסור לנו לעשות החיסולים האלה, יחריף את המצב, את היחסים במזרח התיכון וכו' וכו'? מסוכן לחיות פה בכלל. מה? נקפל את הכל ונחזור חזרה לפולניה, לאושוויץ, שם היה הרבה יותר בטוח, כפי שאת יודעת. כן, כן, כן. תגיד, ממה אנחנו עכשיו, איך אנחנו נערכים ואיך אנחנו צריכים להיערך? דבר ראשון, ובצדק רב, הכניסו את כל נציגויות ישראל בעולם לכוננות. דבר ראשון. דבר שני, חברות ישראליות, תיירים ישראלים, בהחלט צריכים לפקוח עיניים ולראות מה הם עושים ואיך הם עושים. בייחוד תיירים ישראלים שנמצאים באיחוד האמירויות ובבחרין, מכיוון שיש שם לא מעט איראנים שמסתובבים שם, ולא כולם יודעים מה הם עושים ולמי הם עושים. כן. כמה אתה מעריך אנשים השתתפו בחיסול הזה? קראתי 12. אני לא יודע. אז אתה חושב שזה 12? כן. כשזה קרה, אני ביקיתי את הבית, לקראת שבת. אתה באמת מאמין ש12 אנשים יכולים לתפעל חיסול כזה? אם המספר הזה אכן נכון, אז תשתית לא נורמלית שיש למדינה מסוימת או לגוף מסוים. תראי, זה יכול להיות גם כל מיני ארגונים איראנים מקומיים. אני לא אומר שזה חייב להיות ישראל או מדינה אחרת. אנשים שנמצאים בטהרן ממילא, כי בטהרן יש ערב רב של קבוצות, ערבים, איראנים, עזרים. חמינאי הוא עזרי, הוא לא פרסי, כן. את יודעת, חמינאי הוא אפילו לא פרסי. ויש שם קורדים, ויש שם בלוצ'ים, ויש שם טורקמנים. איראן הזה זה ערב רב של קבוצות אתניות, שבטהרן הרבה מאוד מגיעים והרבה מאוד מסובבים, לכי תדעי מה הם עושים. עוד עניין שאני ככה, לפני שאנחנו נפרדים,
הנשיא טראמפ צייץ ציוצים מחדש של עיתונאי שלנו יוסי מלמן אודות אותו חיסול. מה זה אמור להגיד לנו? או בוא נגיד ככה, כמה לא זהיר זה מצידו? זה אומר שטראמפ עוקב אחרי יוסי מלמן. זה הכל. לא להתרגש. זה הדבר שאני, זה הדבר הוודאי ביותר שאני יכול להגיד. טוב, דוקטור קידר, מחר אנחנו מציינים את יום הגירוש ליהודי מדינות ערב ואיראן. יש לנו אייטם על זה בהמשך התוכנית, אבל אולי בכל זאת מילה שלך בנושא, אם תרצה להתייחס. ללא ספק, הגירוש הביא את חמאס לשלטון, ובמבחינה מסוימת זה גם פעל לטובתנו, כי חמאס פירקו את הרשות הפלסטינית, ואנחנו יכולים להמשיך קדימה עם תוכנית האמירויות שמתבססת על המשך הפירוק של הדבר הזה. אלא מה? צריך גם לזכור שהיום זה כ"ט בנובמבר. נכון. ואני רוצה לקוות שערוץ 20 מזכיר את הדבר הזה בצורה מסודרת, כי בסך הכל תוכנית החלוקה שנתנה לעם היהודי, לפחות חלק מארץ ישראל, נפלה היום לפני 78 שנים. נכון. דוקטור מרדכי... אם אני לא טועה בחשבון. דוקטור מרדכי גידר? 47. כן, לפני 73 שנים. 73, נכון. לפני 73 שנים, כן. דוקטור מרדכי גידר, תודה רבה שהיית איתנו. בבקשה, יום טוב. פרסומות, אנחנו תכף נחזור, יש לנו גם ציוץ מעניין להראות, נדבר על זה עוד דקה. פרסומות וחוזרים. חזרנו חברים, עוד קצת איראן, בואו נראה דברים שכותב העיתונאי ניר גונטאז', עיתונאי הארץ, איך ישראל הייתה מגיבה, לא מנהל מפעל הטקסטיל בדימון היה נרצח בתל אביב, איך הייתה מגיבה ישראל, לא פעם בחצי שנה, הייתה איראן מתנקשת בקצין צהל בכיר, אם חלילה תפרוץ מלחמה בין איראן לישראל, יש לזכור מי הרשתה לעצמה לפעול על המטה של השנייה, לזכור מי למעשה החלה במלחמה. חשוב גם לזכור שישראל מפעילה ארגוני טרור שיורים רקטות על איראן, וישראל כידוע מצהירה בכל הזדמנות שהיא רוצה להשמיד את איראן ולתקוף את האזרחים שלה ולפגוע בהם. בכלל, ההשוואות שהם עושים פה זה זוי. איראן ושלוחותיה מאיימים על אוכלוסייה אזרחית בישראל 24/7. זה מדהים כמה... לא מפריע, הנושא פה הרי זה לא שמישהו משלה את עצמו שאיראן היא באמת מקבילה של ישראל וישראל התחילה פה. איך האדם הזה, שהוא עיתונאי לגיטימי בארץ, מעז לכתוב כאלה דברים בפומבי ועוד לקבל לייקים ומחיאות כפיים מחבריו תגידו, אתם... קצת שפיות. אני כבר לא מדבר על מה פתאום אתם מחבקים את איראן, מה לשמאל ולאיראן? שם תולים להזכיר לך את הקהילה הלהט"בית, ונשים לא בדיוק זוכות לחופש, ושאר, אז מה כל כך השמאל התאהב באיראן? אתם רוצים פה משטר איראני? זה מה שמדבר עליכם? אבל באמת, זה מה שאתה בא לסנגר על איראן, רק בשביל להוציא את נתניהו רשו, כאילו חיסל מדען איראני. אתה יודע, לפעמים צריך להזכיר שאיראן היא מדינת אויב. לפעמים צריך להגיד... כן, היא המדינה הכי גרועה מבחינתנו בכדור הארץ כרגע. טוב, יש לנו נושא עכשיו מעניין שאנחנו עסקנו פה, ואנחנו רוצים ככה לראות מה מתקדם. פרופסור טליה איינהורן, שלום, פרופסור למשפטים, חברה קבועה באקדמיה הבינלאומית למשפט השוואתי. מה שלומך? תודה, טוב. ברוכה הבאה לאולפננו. תמיד נעים להיות כאן. בוא נדבר על ההפיכה השיפוטית במשפט האזרחי, מה שאת קוראת לזה. איפה אנחנו נמצאים היום? אז כך, קודם כל להסביר מה זה הפיכה שיפוטית. עד היום יש לנו רק הפיכה שיפוטית בבגץ. מה זאת אומרת? שיושבים שופטי בגץ, כערכאה ראשונה ואחרונה, בלי ערכאה דיונית, אין להם כלים לברר את העובדות, אין להם... כלים לברר ראיות, אבל הם פוסקים לפי סבירות, מידתיות, שהן בעיני המתבונן. עכשיו, תארו לכם את כל זה, עובר למשפט האזרחי. לשופט אין כדור בדולח. הוא צריך, אנחנו גם לא בוחרים אותו כי יש לו חוש צדק יוצא מן הכלל. אנחנו בוחרים אותו כדי שיפסוק על פי דין ועל פי הליך הוגן. עכשיו, באה הרפורמה, אומרת 600 תקנות, לא. 180 תקנות, הכל כמעט שיקול דעת של בית משפט שיכול להחליט ליזום כל מה שנראה לו למען הצדק. מה המשמעות? מבחינת... מה המשמעות? מה המשמעות? אני אתן לך דוגמה קטנה. וזה באמת רק דוגמה, וחלילה שאיש לא יחשוב שזה רק מצומצם לבעיות כאלה. בא אדם שניזק בנזקי גוף, שהוא בדרך כלל גם לא אדם עשיר במיוחד. כן. קובעות התקנות, הוא צריך לצרף חוות דעת רפואית שעולה. משהו כמו 15,000 שקל לכתב התביעה. עכשיו, לא תמיד בכלל לפי הדין צריך את חוות הדעת, ויותר מזה, לפעמים עדיין, כשהוא מגיש את התביעה, עדיין אין לו כל הנתונים. אז היום, נכון שגם היום צריך, אבל היום אתה מגיש בקשה לשופט, כי ברגע שמגישים תביעה גם יש שופט, ואתה מבקש ממנו
שידחה איתן ארוכה וכן הלאה. עכשיו, מה באות התקנות ועושות? אין יותר שופט בהתחלה, יש מזכיר משפטי, אין קדם משפט, קדם משפט כלומר, הוא בהרבה אחר. כלומר, אם אני רוצה לפשט את זה, אמרת כן. נזיקין, אז אני אתן דוגמה, אדם חלילה לא עלינו נופל במדרגות של הקניון ורוצה לתבוע את הקניון. והוא מגיע עד היום, כפי שאת אומרת, יש תהליך עם שופט וזה. היום הוא ניצב מול פקיד שאומר לו, תביא לי XYZ, ועם זה תעבוד. יותר גרוע מזה. הפקיד הוא אמנם עורך דין מתחיל, כנראה, הוא לא עובר ועדה למינוי שופטים. זה אגב בניגוד לחוק יסוד השפיטה שמתיר רק לשופטים ורשמים להתנהל. וגרוע מכך, גם אין לו, כלומר, כתוב לו שא' ב' ג', אבל צריך להגיד שגם לא כל הסעיפים ברורים. יש שם הרבה דברים שלא ברורים, ויותר מזה, גם הוא נפל בקניון, יכול להיות שהוא יזדקק ליותר עמודים ממה שהתקנות מרשות לו. קל להראות את זה. אין לו גם ממי לבקש יותר עמודים. כלומר, האזרחים בראשון בינואר 2021 הולכים, אזרחי מדינת ישראל הולכים להיות מול חומה של בירוקרטיה בתביעות אזרחיות, דבר שכולנו מתעסקים בו בשוטף, כל דבר הכי קטן שאנחנו נאלצים לפנות לבית המשפט, זה הולך להשתנות לחלוטין. לגמרי. ובאמת זו הפיכה שיפוטית מכל בחינה. גם השופט, גם לא נותנים לו כלים לברר עובדות. מי שנכנס לעומק, ויש לי, העליתי, המסמך של 41 עמודים נמצא כעת באתר של יואב יצחק בצירוף למאמר הקצר על ההפיכה השיפוטית. אפשר לראות שאנשים שם ילכו לאיבוד, ולא רק זה, זה יעלה להם הון תועפות. כי בשלבים ראשוניים צריך יהיה להשקיע כל כך הרבה שלאנשים אין כסף. עכשיו בא עוד תרגיל אחד בתוך הסיפור הזה, צריך להיות ער לזה, שאתמול פרסם עידו באום, פרופסור עידו באום בעיתון הארץ. הוא הפרשן המשפטי של עיתון הארץ, דה מרקר. והוא כותב שבכלל מתברר שהמזכירים משפטיים לא תוקצבו. עכשיו, איך נעשתה הרפורמה בלי שום בחינה כלכלית? כשדוקטור אסף פוזנר ואני בוועדה שהקים השר אוחנה, באנו ואמרנו שיש בעיה, זה הולך לעלות הון תועפות לאזרח והון תועפות לתקציב המדינה. אמר לנו השופט עמית, זה לא עניין שלכם, זה להנהלת בתי משפט, יש כסף. זה העניין. עכשיו, עכשיו יותר מזה, יש הנחיית יועמ"ש שמחייבת בחינה כלכלית לפני שהם תקציבים. עכשיו אני מנסה להבין משהו. זה התחיל בתקופת שרת המשפטים שקד. עוד בתקופת השופט, שרת המשפטים ליבני. ליבני, אוקיי. כן, אבל מי שחתמה ראשונה הייתה השרה שקד. זכרתי משהו. עכשיו, מדוע הדבר הזה בכלל מקודם? כלומר, אני מניחה שהרציונל הוא להקל על מערכת המשפט, בגלל שיש עומס על השופטים ויש סחבת. אז צריך להגיד שעומס זו תוצאה, זאת לא סיבה. איש לא בחן מה, איפה. קודם כל מתברר שלא בכל התיקים יש עומס, כי זה לפי דוחות של הנהלת בתי המשפט. ב' מתברר לפי דוח של ה-OECD, שהרשות השופטת בישראל יקרה יותר בהשוואה לתמ"ג מכל רשות שופטת בכל מדינות ה-OECD. תחזרי על המשפט הזה שוב. כן. לפי ה-OECD. לפי דוח של ה-OECD, שגם אליו אני מפנה בניירות העמדה שלי, מתברר שהישראל, הרשות השופטת עולה לה בהשוואה לתמ"ג, לתוצר המקומי הגולמי, יותר מאשר כל מדינה אחרת ב-OECD. וגם מספר תנוג. השופטים בהשוואה למדינות המשפט המקובל הוא לא קטן. עכשיו נשאלת השאלה למה. אבל את זה היה צריך לבדוק. כשביקשנו לראות את הבחינה, איך זה קרה, כלומר, ממה נובע העומס. כי עומס התוצאה, לא קיבלנו שום תשובה. בקשות שהוגשו לפי חוק חופש המידע, יש 8 עמודים שנמצאים היום על ועדת, על אתר ועדת החוקה, פשוט אלבון לאינטליגנציה, מה היה בוועדה בראשות השופט משה גל, השופט בדימוס, שהיה מנהל בתור. איך אנחנו מונים את זה עכשיו? אוקיי. עכשיו, מה שקרה, יש הצעת חוק שהגישו חברי הכנסת עמית הלוי וגדעון סער, כדי לבלום את הרפורמה. עכשיו, ועדת החוקה יש לה סמכות, לפי סעיף 80 לתקנון, שכל דבר שנוגע לחוק יסוד, יש לה סמכות להגיש הצעות חוק ואי אפשר לעצור את זה. אלא מה? ועדת החוקה צריכה לפעול. יושב ראש ועדת החוקה צריך... חבר הכנסת יעקב אשר צריך להעלות את הנושא הזה לדיון ולהעמיד אותו בראש העניינים, מפני שהקורונה תעבור...
מהר הרבה יותר, אבל הנזק שיגרם מתקנות סדר הדין... צריך להגיד שהתקנות האלה על פניו פוגעות בחוק יסוד שפיטה, נכון? בחוק יסוד השפיטה, כי הוא מרשה רק לשופטים ורשמים לקבל החלטות, ופתאום המציאו לנו מזכירים משפטיים, עוזרים משפטיים... ניסן קורן מקדם את זה בכל הכוח. בכל הכוח, ומי שעומדת לא פחות מזה, היא נשיאת בית המשפט העליון. ברור. זה לא כל כך ברור היה צריך להיות, אלא מאי, שהתקנות גם חוסכות עבודה בכלל לבית המשפט. פסקי דין לא צריך יהיה לנמק אותם, אלא רק תמצית נימוקים. ובית משפט לערעורים, בערעור יוכל לדחות בלי הנמקה, בלי דיון. ככה. זה דבר שעד היום אין יותר זמן, להסתוק בפוליטיקה. רגע, לא, זה מטורף. זה מטורף. אני אגיד לך שתי דברים על זה, קודם כל. בית משפט אזרחי. אני לא מכירה אדם שלא הגיש תביעה בבית משפט אזרחי. עכשיו ינפנפו אותך. ועכשיו פשוט אנחנו לא נזכה להיות בפני שופט. אנחנו נהיה בפני איזשהו פקיד עם 1,000 מסמכי בירוקרטיה. תביא לי זה. התרגלנו ב-20 שנה האחרונות. ואין לנו עם מי לדבר, חומה, קיר. מדינת ישראל, התרגלנו לדיקטטורה שיפוטית ב-20 שנה האחרונות? אנחנו עוברים לפורמט חדש, דיקטטורות הפקידים. האזרח הפרטי עכשיו ירגיש את הדבר הזה. זה לא רק זה, גם לשופט, גם כשתגיע, סליחה, גם כשתגיע לשופט, אז הוא צריך בכל הבקשות כאילו לדון בבת אחת, למרות שחלקן צריך לעשות אותן בטור. יותר מזה, למשל, כתב התביעה לא ברור. אז יש תקנה שאומרת, אפשר לבקש פרטים נוספים וטובים יותר מיד. לא, אין יותר, פשוט התקנה נעלמה. נדחה ונגמר, זו. את רוצה לבקש אישור פסק בורר. יש שם רצת פתיחה, הליך פשוט. נעלם, אין. איך נבחרי הציבור של הימין, ציינת את גדעון סער ועמית הלוי, שמה אותם בצד, איך נבחרי הציבור של הימין, כולל ימינה אגב, שהוא באופוזיציה, אני לא אומרת, מאפשרים לדבר הזה להתרחש? עכשיו אני אומר שכל חברי הליכוד, וגם צריך להגיד, דוקטור אוספר כסיף מהמשותפת, וגם על הבקשה לקיים דיון, היה גם חבר כנסת אוסמה סעדי, כלומר זה באמת לא עניין של שמאל וימין, אבל חסרה כאן גם תקשורת. כלומר, התקשורת צריכה לבוא ולצעוק בכל הכוח. כל חברי הליכוד של כל חברי ועדת חוקה של הליכוד, כולם תומכים. הבעיה נמצאת בימינה. ימינה, כן, השרה הילד שקד חתמה, והיא לא מוכנה להכיר בזה שזו הייתה טעות חמורה. עכשיו, היא לא משפטנית, היא לא הייתה חייבת לדעת מראש. סיפרו לה סיפורי מעשיות, שזה דבר נפלא. אבל אם היא הייתה מוכנה באמת לשמוע, ועכשיו אפשר לשנות דעה, זה חבל מאוד להתעקש על דבר שמורה. מה היא אומרת? היא אומרת שהיא שאלה, אבל כל פעם כשאתה שואל אותה את מי היא שאלה, אתה מקבל אנשים שאין להם מומחיות בסדרי דין, וכשאתה מביא לה את מה אומר למשל חבר הכנסת אולי שאלה את חיים סבן, לא קיבלתי עמדה. למה אתה מסבך אותי? לא מספיק. אתם צריכים לשאול בעצם. לא, אני אשאל. אני לא אשאל. מצוין. זה מעניין, אני אשאל. אנא, תשאלי. עכשיו, חברי הכנסת עמית הלוי וגדעון סער מתכוונים להגיש את זה כהצעה פרטית, או דרך ועדת חוקה. הבעיה היא כזאת, הם הגישו את זה כהצעה פרטית, אבל הצעה פרטית יש לה מגבלות שאנחנו מכירים אותן. ולכן היה חשוב, עמית הלוי, וגם הוא החתים 6 חברי ועדת החוקה, מימין ומשמאל אגב, שמבקשים דיון דחוף בוועדת החוקה. ולזה אנחנו מחכים, ויותר מזה, צריך להעביר את זה במהירות, כי אם זה לא יעשה במהירות, ב-1 בינואר 2021 זה ייכנס לתוקף, ואני מוכרחה... עוד חודש וחצי, נכון. ופחות אפילו, נדמה לי, מחודש וחצי, זה חודש ויומיים. נכון, אנחנו כבר בסוף נובמבר. רגע, יש לי שאלה אחת חשובה על זה. רגע, היא רצה להשלים בעד אחר. מי ימנה את המזכירים המשפטיים האלה? אם זה לא ועדה למינוי שופטים, מי חותם על המינוי שלהם בפועל? זה גם שאלה טובה, מפני שנראה שזה הם כפופים למנהל בתי המשפט בכלל. עכשיו, זאת אומרת, חיות וניסן כל מיני מחלטים מי הם רוצים. זה בכלל לא סבירים, זה לא קורה בשום מקום. כלומר, מה שיש לנו פה זה דבר לא תקין בעליל, וחייבים לבלום את זה. פרופסור איינורן, מדובר אמר בעורכי דין מתחילים? כך נאמר היום משהו בכתבה של עידו באום, נרמז שמדובר בעורכי דין מתחילים בעצם. איך יכול להיות שאף אחד לא עוסק בדבר הזה? את עוסקת בזה, אני רואה כל הזמן, אבל את יודעת, גם בארץ את אומרת על באום שפרסם את זה, בסדר גמור. לא, אבל הוא פרסם את זה בכיוון הפוך לגמרי. לא משנה, לא משנה, העיקר שמישהו עוסק, אבל אני שואלת, איך זה יכול להיות כל סדרי הדין האזרחי בישראל הולכים להשתנות עוד חודש, ואף אחד לא מדבר על זה? זאת שאלה שאני שואלת יומם ולילה, ואני באמת, אני משתדלת לעשות רעש, הנה, היום, הבוקר התראיינתי אצל ארז תדמור, אבל יש אנשים נוספים, צריך לשאול עכשיו,
מה שנכון זה שלשכת עורכי הדין יראה מנשיאת בית המשפט העליון. זה, למשל, כאשר עורך דין דוקטור אסף פוזנר ואני ישבנו בוועדה בראשות השופט עמית כדי לבחון את הרפורמה, אחרי שלוש ישיבות באה הנשיאה והודיעה שהיא ייפסק כל שיתוף הפעולה בין הרשות השופטת לבין לשכת עורכי הדין אם לא יוציאו את שנינו מהוועדה. עכשיו, זה לא כי אנחנו לא בסדר, אנחנו עבדנו קשה מאוד במשך שלושה שבועות, היינו מחליפים טיוטות גם בשלוש לפנות בוקר לגבי הבעיות שיש בתקנות, אני קוראת להן תקלות. עכשיו, זה לא יכול להיות, צריך להיות רעש תקשורתי אדיר, כי הדבר הזה, ההפיכה כזאת, אסור לתת לה לעבור. מדהים. ואני עדיין אופטימית. אני אתן לך סיבה גם טובה לאופטימיות. תני לי. היה בשעתו. בבקשה. העניין של... כשאני מדברת עם משפטנים בימין, אני תמיד מתבאסת ויוצאת פסימית, אבל בבקשה. כשהיה העניין של ספר החוקים האזרחי שחשבו להעביר, שגם הוא היה לא נראה כמו ספר חוקים אזרחי של שום מדינה שיש לה ספר חוקים אזרחי. עכשיו, דודו רותם, חבר כנסת זל, שהיה יושב ראש ועדת החוקה אז, קיבל הוראה להעביר את זה תוך שישה, מקסימום תשעה חודשים, להעביר את זה, להפוך את זה לחוק. וצריך להגיד, באתי לכל ישיבה, והצגתי ניירות עמדה, וחברי הכנסת דווקא, כמה שמתלוננים עליהם וכן הלאה, הבינו שהדבר איננו מבושל, איננו ראוי, והם באמת שלחו את זה חזרה לשולחן העבודה. אנחנו נמשיך, אני אמשיך לעקוב, אני בטח אשאל את חברי הכנסת. אבל צריך להמשיך לעקוב, ובלי תקשורת... את רוצה להגיד לנו... כן, תשלימי. בלי תקשורת זה לא ילך, מפני שחייב להיות ליווי תקשורתי. חברי הכנסת מושפעים מהליווי התקשורתי. זה שיש דממה בתקשורת, זה... כי למה? כי צריך, יש לנו עניינים גדולים יותר לטפל באמצעות... אגב, שהתייחסו לכאן או לכאן, אבל שהתייחסו, גם אנשי שמאל. בהחלט. רוצה להתייחס לכ"ט בנובמבר? את פעם סיפרת? ודאי. היום אפילו צייצתי את זה. תראי, יש סיפור נהדר. כן. שמיד אחרי ההחלטה, ומי שאימת לי את הסיפור ששמעתי מאמי ז"ל, היה אבא אבן בכבודו ובעצמו. ומיד כשעברה ההחלטה, עברה ההחלטה, קם נציג הלבנוני שרל מלק ואמר, אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני. ועל זה ענה לו אבא אבן, ואם תמשיכו לומר את זה במשך 2,000 שנה, נתחיל להאמין לכם. זהו. תוכנית החלוקה בכל זאת, זה היה... את יודעת, נאחזים בזה היום, בואי, תמשיכי, המידע אצלך. כן, כן, בשמחה. טוב, צריך להבין שתוכנית החלוקה ביטאה הכרה של האומות, אבל... מה שבאמת ישראל עומדת עליו, זה, תוכנית החלוקה, צריך להגיד, בסופו של דבר לא הייתה לה שום משמעות. נכון. מפני שהיא נדחתה על ידי כל מדינות ערב. היה צריך לבוא ולחתום על מסמך, וזה לא קרה. ישראל הודיעה שהיא מוכנה תהיה לחתום. שאר מדינות ערב, לא זו בלבד, שלא חתמו אלא, הם פלשו לארץ ישראל, כן. ובאקט של מלחמה ביטלו. באופן לא חוקי. וצריך להגיד, ודאי. כן. המלחמה צריכה להיות להגנה בלבד, זה לא היה. אגב, הפלישה שלהם גם ביטלה את האפשרות למדינה פלסטינית. שנייה. ומה שקרה, אסור לנתק לי את החוט, מה שקרה בעקבות זה היה שכשישראל התקבלה בסופו של דבר לארגון האומות המאוחדות, אבא אבן, שהיה אז הנציג הישראלי, נשאל אם הוא יהיה מוכן, אם ישראל תהיה מוכנה לעמוד מאחורי תוכנית החלוקה. והתשובה שלו הייתה בשום פנים ואופן לא, וכל כך למה? מפני שעברנו מלחמה שלמה, האום לא עשה שום דבר כדי ליישם, עברנו מלחמה שלמה, ההחלטות של האומות המאוחדות הן בלאו הכי, של עצרת האומות המאוחדות, אין להן תוקף במשפט הבינלאומי, ואין מקום לזה יותר, וישראל התקבלה לארגון האומות המאוחדות על סמך ההצהרה הזאת, שאין יותר, כ"ט בנובמבר מבחינתנו מתה. אבל מה? הזכויות שלנו על ארץ ישראל, אני לא מדברת על הצד ההיסטורי, אני מדברת רק מבחינת, אגב, המשפט הבינלאומי קיבל את זה בזכות העניין ההיסטורי, בזכות זה שעם ישראל במשך דורות הסתובב בעולם ולא שכח, אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, עם ישראל לא שכח. אבל באופן רשמי... ואז החלטת סן רמו. סן רמו. ואחרי זה, כתב המנדט, וכתב המנדט אושר על ידי לא רק חבר הלאומים, אלא אחר כך הזכויות של העם היהודי הושררו גם במגילת האום. זהו, ובגלל זה, ובגלל, ועידת סן רמו, מגילת האום, ובגלל שתוכנית החלוקה לא התקבלה,
אנחנו צריכים להסתכל על יהודה ושומרון כחלק מארץ ישראל, על פי הדין הבינלאומי. אני אוסיף, רגע. לא רק על פי ההיסטוריה. שנייה, אני אדייק בעניין הזה בכל אופן. ישראל החילה את הריבונות שלה רק על ירושלים כולה. מבחירתה, מבחירה ישראלית. כן, ודאי, אבל עכשיו, כל שטחי יהודה ושומרון הם עד היום מה שנקרא שטחים, שטחי מריבה, שטחים שנויים במחלוקת, לפעמים קוראים להם disputed territories, הם לא שטחים כבושים. כדי להיות שטחים כבושים, הם היו צריכים לקחת אותם מריבון מוכר במשפט הבינלאומי. ירדן לא הייתה ריבון מוכר. כשהיא ניסתה להחיל את הריבונות, רק שתי מדינות בעולם הכירו, אנגליה ופקיסטן, ואנגליה בהסתייגות לגבי מזרח ירושלים. ובית המשפט הישראלי עדיין דן לפי החוק הירדני, כי ישראל לא החילה את הדין שלה, לא, זה לא טעות של בית המשפט, זה עניין של שלנו. כלומר, אם ישראל הייתה מכילה את הדין, לא משנה באיזה חלק, אז הדין הישראלי היה חל באותם חלקים. טוב, ולכן אנחנו מדברים על החלת ריבונות ולא על סיפוח. אני אוסיף עוד משהו. כשמדינות ערב פלשו למדינת ישראל, הם בעצם הביעו התנגדות לתוכנית החלוקה, לא רק לחלק של הקמת מדינה יהודית, אלא גם לחלק של הקמת מדינה ערבית פלסטינית. מדינות ערב בפלישתן תרפדו את הקמת המדינה הפלסטינית, לא בערך ולא כאילו. ולכן אחר כך כל הדאגה המדומה שלהם 70 שנה לעם הפלסטיני היא דאגת פייק. ולכן, ועכשיו הם פשוט משתחררים מזה לאט לאט, מתחילים, אנחנו רואים את האמירות ואת בחרן וקטר וסודן, הם מתחילים להבין שכל הסיפור הזה היה פייק, והם עצמם הרסו אותו בהתחלה, והם לא רוצים בו גם עכשיו. אבל אני אוסיף עוד משפט אחרון. אף אחד לא רוצה להגיד הפלסטינית. שירדן, כאשר היא הכילה את הריבונות שלה, כאשר היא ניסתה לספח את מה שהיא קוראת מהצד שלה, את הגדה המערבית, כי הרי הגדה המערבית זה מהצד, זה כמו שהמזרח הרחוק, אמרו לי פעם אנשי המזרח הרחוק, אבל לנו זה מאוד קרוב, מה אתם רוצים? בדיוק, גדה המערבית של מי? אז כשהיא ניסתה להכיל את זה, היא כמעט גורשה מהליגה הערבית על זה, כלומר גם לירדן לא היו מוכנים. פרופסור טליה איינורן, חייבים לסיים. משפט אחד, סוריה אמרה שזה הכל שלה. פרופסור טליה איינורן, פרופסור המשפטים, חברה גבוהה באקדמיה הבינלאומית למשפט השוואתי, תודה רבה, אנחנו גם כ"ט בנובמבר, אבי נשאר איתנו, מבצע קצר, מיד חוזרים. חזרנו חברים, מצטרף אלינו אריאל אילוז. מה העניינים? יועץ המפלגה הרפובליקנית בישראל. שלום, ערב טוב. מה נשמע? בסדר, בסדר. תכף נדבר על ארצות הברית. אוקיי. ואבי גרינצייג עדיין איתנו. אנחנו נדבר עכשיו, אתה יודע מה? לפני הכל, תכף נדבר על יום הגירוש של יהדות ערב ואיראן, אבל לפני הכל, בואו נראה את הסרטון החמוד הבא. שלום חברים, אני אורי אחיאלי, אתם לא מאמינים את מי פגשתי. אני רואה את ביבי נתניהו, ראש הממשלה. תגיד שלום ביבי. איך קוראים לך? אורי. אורי, כל הכבוד לך, איך טיפסת את זה, הרבה כושר. תודה, ביבי. מה אתה אוהב לעשות? אני אוהב לרוץ על החוף. יופי. אתה רוצה להיות ספורטאי? כן. אתה אוהב גם ללמוד? כן. מה אתה אוהב ללמוד? אני אוהב ללמוד כל מיני דברים. מה למדת? על סרטים. טוב, מה שראינו עכשיו זה ילד חמוד בן 9 שאתמול השתולל על החוף ופגש באזור קיסריה ופגש את ראש הממשלה נתניהו ועלה לשוחח איתו. אממה, היום אני נכנסת לטוויטר, תגובות. סרטון מבושל. סרטון מבוים. לא יכול להיות שילד בן 9 פרץ את ההבטחה של ראש הממשלה. זו תעמולת בחירות של ראש הממשלה. פייק ניוז, האשימו את התאגיד שהם ביטאון של נתניהו. טירוף, טירוף לחלוטין, ילד בן... פעם, אני מתגעגעת לימים שסרטון של ילד בן 9 היה סרטון של ילד בן 9. כקמפיינר אני אומר לך שלא ככה מבשלים סרטון. יש דרכים גם לבשל סרטון, אבל לא ככה מבשלים סרטון, זה נראה טבעי ואותנטי. לא, גם ההורים שלו התראינו ואמרו שזה אותנטי. זה גם באמת בתור כל כך, זה חמוד וזה. ולא צריך לפרוץ הבטחה, בואי, רואים ילד בן 9, אף אחד לא הולך מרים נשק והולך לראות בו, זה בסדר גמור, וזה חמוד, ולגמרי, ואת יודעת מה? כן, זה יכול להיות שמושי גם לתעמולת בחירות. אבל אתה יודע. כי זה, את יודעת מה יפה בילדים? הם אמיתיים. נכון. אתה יודע, מעבר לשיח של ימין-שמאל, שאנחנו רואים את זה בתקשורת, ברשתות חברתיות, ביתר סד, ומאוד קיצוני לכל צד, בסופו של דבר, האדם הרגיל, ילד, בין אם זה ילד, בין אם זה מבוגר, הולך, רואה את ראש הממשלה, אומר לו שלום, משוחח איתו.
הוא גם מרגיש בחושיו אחדים שטוב לחיות פה במדינת ישראל, והמצב תשמע, בסדר אבל, בסך אבל הכל. תשמע, אבל נוצרה פה איזושהי קאט של רק לא ביבי. נכון. ואתה רואה את התגובות שלהם, ומתווכחים איתך למה הסרטון מבושל ומבוים, איך ראש הממשלה ידע שקוראים לו יאיר, אורי, ואיך זה ואיך זה. זה אותו קאט כלומר... שמסבירה שאיראן היא בעצם אסור להתחיל איתם, כי אחר כך אנחנו נהיה אלה שהתחילו, ואתה, כאילו. ואתה, אותו, ואתה, חבורה, ואתה אומר, איך הגענו למצב הזה, חשיבה, שהיום עקומה, אנחנו, עקומה. אפילו סרטון כזה תמים, הופך להיות כן ביבי, לא ביבי. ראש עקום, זה הכל, זה לחשוב עקום. זה כלום לעומת התגובה של דנה וייס. שמה? שהתלהבה מהסכם השלום. כן. התגובה שלה הייתה הרבה יותר גרועה משל הילד הזה. כן, כן, כן. והיא לא ילדה. כן. אבל דרך אגב, זו תמונת מראה מעניינת, כי אנחנו רואים בצד השני גם סרטונים, לא מעט סרטונים של ילדים בהפגנות שמאל, שאומרים בדיוק ההפך. וזה כאילו מתקבל בסדר. ואגב, שם... זה ילדים, וזה כדאי להביא אותם להפגנות, וכדאי לשלב אותם בפוליטיקה. ושם אתה רואה שמתודרכים טוב מאוד מה לומר, בדיוק, אתה מזהה שהם קוראים ממשהו שכתוב להם. זה ניצול ציני של ילדים. טוב, חברים, בואו נדבר על ארצות הברית. איזה כיף. אני ראיתי עכשיו מקודם עדכון, אני צריך לבדוק בדיוק את הפרטים, אבל יש משהו שנקרא סעיף 230. סעיף 230 פותר את הרשתות, את טוויטר, פייסבוק וכולי, עם אחריות לכל מה שכותבים בהם. הם אומרים, אנחנו רק פלטפורמה. זה גם משמעות כלכלית. בן אדם, ברור, מה זה משמעות כלכלית מטורפת. תחשבי שהיית טובעת על כל הוצאה דיבה, כל דבר בפייסבוק, היו טובים את פייסבוק עצמם, זה סיפור אחר. ואז בא טראמפ ואומר בצדק, הוא כבר אומר את זה לא מעכשיו, אגב, שאם הם מתערבים בתכנים, אז אתם כבר לא רואים סתם פלטפורמה שהם נותנים להגיש הכל, אתם כבר מחליטים מה ראוי, מה לא ראוי, מה צריך לצנזר, מה צריך להזיר, אם ככה אתם אחראים לתוכן. ועכשיו הוא דורש, כך מתפרסם לפחות, שעכשיו הוא דורש לבטל מיידית את הסעיף 230 הזה, מסיבות ביטחוניות, ככה זה מוגדר, משהו כזה. אם זה יבוטל, זה מכה גדולה מאוד לרשתות, לשתי הרשתות האלה, וגם לעוד כמה רשתות משנה. כן. וזה יכול להיות, את יודעת, נקמת טראמפ הקטנה על מה שהם עשו לו בקמפיין הזה. צריך להגיד שגם בישראל יש כל מיני דברים סביב העניין הזה. נכון. צריך להגיד, בישראל לא גובים מיסים מרשת חברתית, למשל כמו פייסבוק, שמפרסמים כאן במיליארדים, בדרך פייסבוק. זה כבר פרצה של מיסוי בינלאומי, זה פרצה ישנה, אבל זה... אבל, ברגע שפייסבוק ינסו לשלוט פה בתכנים, יכול להיות יצטרכו לקחת את זה במקום כזה גם. שנבחרי הציבור יגידו, אוקיי, אתם רוצים ככה, אנחנו הולכים ככה, זה הכל עניינים של פוליטיקה פנימית, וגם בישראל. אילוז, תן לנו קצת עדכונים מה שקורה בארצות הברית. יש המון עדכונים, יש המון אינפורמציה והמון דיס-אינפורמציה. תראי, אחד הפשעים הכי גדולים שקורים עכשיו זה בעצם ההסתרה. ההסתרה של כל כלי התקשורת. אני לא רוצה עכשיו לתת ציונים לכלי התקשורת. לא, לא, גם וגם, כי בעצם ישראל, הכלי תקשורת בישראל הם סוג של שלוחה, אפילו קיצונית יותר, רק בעברית, של כלי תקשורת ממוסדים רגילים שאנחנו מכירים. CNN וכולי. CNN ו-MSNBC, כולם. אבל תשימו לב שכשטראמפ בעצם מדבר על כל דבר שהוא רלוונטי, הם מדבר איתכם על עובדות, לא עכשיו disputed, לא כאילו במחלוקת, לא משהו, ביידן, בוא. הוא לא מקבל וביידן, שום סיקור. לפני. זאת אומרת, שומרים פה על איזה רמת מידור, לא נותנים לאזרחים בישראל לדעת כלום על כל מה שקורה, וקורה המון, חברים, קורה המון, הסיפור שם רחוק מאוד מלהיות גמור, רחוק מלהסתיים, בוא נגיד ככה, אנחנו לא מדברים, עכשיו אנחנו לא מדברים על טראמפ, שהוא פתאום יהיה הזוכה בבחירות האלה. זה לא עניין של להיות זוכה. אבל כן, אז יופי. אם אני מנסה לפשט את כל מה שקורה שם עכשיו, המדינות, אני מדבר עכשיו על לפחות 4 מדינות בארצות הברית, שינו את החקיקה בתוך המדינות, והם יכולים לעשות את זה לכל מדינה, בניגוד, בצורה שנוגדת את החוקה. עכשיו, החוקה, מה לעשות, היא תופסת גם על המדינות. המדינות האלה, אמנם, זה, זאת אומרת, זה בסוף בדיוק פדרציות, זה חלק מפדרציות, אבל הן לא יכולות להיות מעל החוקה. והצוות של טראמפ, הוא עובד בכמה דרכים וכמה, הוא תוקף את הבעיה הזאת מכמה כיוונים. קודם כל יש את הצוות של טראמפ, מה שאנחנו רואים את רודי ג'וליאני, יש את הצוות, יש צוותים, מה שנקרא, אזרחיים, שאנחנו לא מכירים, קליי וכל מיני שמות פה שפחות מכירים, ויש צוותים שעכשיו התפצלו, למשל סיני פאוול, שעד לפני שבוע הייתה חלק מהצוות של טראמפ, אז הם הבינו שכדאי לפצל את זה. אם את שואלת אותי למה הם עשו את הפיצול הזה, כאילו, אנשים אמרו, מה, טראמפ פיטר את סיני פאוול? לא, הוא לא פיטר את סיני פאוול. פשוט אני חושב ש כנשיא או כצוות של נשיא, אם אתה בא באישומים לאנשים שהם מתוך המערכת ומהצד שלך, מהצד הרפובליקני, כן. ואנחנו מדברים פה על דברים שהם חמורים מאוד, על אנשים שהם רפובליקנים, ולא נגיד מעלו בתפקידם, אבל אולי עצמו עין לנוכח דברים מאוד מאוד לא אתיים שקרו, אז עדיף שמי שיהיה תובע, זה לא יהיה תובע של הנשיא, בטח כי הוא גם מהמפלגה הרפובליקנית. תגיד, בחודש הבא בחירות, סליחה, בינואר, בחירות בסנאט לגבי ג'ורג'יה. אוקיי. לגבי מה שיהיה בסנאט. שני מושבים קריטיים, אבל יש,
אני אקדים, כמעט שאין סיכוי. לא, זה קריטי מאוד. כן, כן, צריך לחדד משהו. יש, לרפובליקנים יש כרגע 50 מושבים, לדמוקרטים יש 48. הדמוקרטים צריכים את שני המושבים ואת הנשיאות כדי להשיג רוב, כי אז הקול של סגנית הנשיא יהיה מכריע. בעצם השאלה פה אם הידיים בסנאט הם לנצח... של ביידן או לא נכון, בידיו של ביידן. נכון, הם צריכים לנצח את שני המושבים, זה כמעט חסר סיכוי. אבל הרי, הבעיה שאת... נקודת ההנחה שלך היא ביידן או לא ביידן, לא. זה גם לא בדיוק, פשוט, כן. זה בדיוק אבל, הבעיה. אבל מה, רגע, אתם רגע. אתם יוצאים לא... מנוח נקודת ההנחה שביידן הוא נשיא, וביידן הוא כבר נבחר, וזה שהוא, אתה יודע, זה מצחיק, זה הכל במה, הוא, פנו, פשוט, הוא בנה תפאורה, Office of President Elect. אילוז, יש מצב ש... הוא המציא משהו שלא קיים. אין דבר כזה Office of President, זה כמו משרד ראש הממשלה הנבחר. אין דבר כזה. החלופי שלנו. הנבחר, בסדר. לשיטתך יש מצב שטראמפ יהיה נשיא? אני חושב שכן, אבל צריך להבין ממה זה נובע. אני חולקת עליך בעניין הזה. זה לא איזה wishful thinking, אני לא מאמין במשהו שלא יכול לקרות. אנחנו מדברים על מספר הצבעות, לא ענק ביחס למיליוני, למעלה מ-300 מיליון אזרחי אמריקאים. אנחנו לא מדברים על, אנחנו מדברים על מספרים זניחים, על 10,000 פה, על 11,000 שם, על 67,000 כאן. אלה מספרים כל כך זניחים. עכשיו, אני אתן לך דוגמה הכי פשוטה. מדינה שיש בה יותר מצביעים, יותר הצבעות ממצביעים, איך אפשר לקבל את התוצאות במדינה הזאת? אני מסכימה שיש זיופים, אני חולקת עליך לדעתי. ביידן כבר... זו דעתי. לא חושב. אני מסכים איתו קצת, אני אולי לא אופטימי עד כדי כך, אני חושב שיש בין 20-25 אחוז שכן טראמפ יצליח לקבל את זה. באמת? כן, כן. וואו, הפתעתם אותי שניכם. כן, עוקב קצת אחרי הבעיות, יש שם בעיות משפטיות שקשה מאוד לבלוע. אין מערכת משפטית שתוכל להסביר איך עוד כמה מאות אלפי מצביעים נקלטו מעבר... גם בישראל היו בעיות בעניין של הבחירות. לא ברמות כאלה. את יודעת מה? הבחירות אצלנו הרבה יותר מפוקחות. זה לא קיבל את היחס הראוי גם בתקשורת, עם הסיפור עם עמית הלוי, אבל עם המשמעות של זה, עם המשמעות של זה, אם הליכוד מקבל או יהדות התורה מקבלת, לא כזה אסון. באמת אני אומר לך, לא כזה אסון, זה חבל מאוד שנבחר ציבור. אבל אם המשמעות של זה היא הפלה של ראש ממשלה וממשלה, רלוונטי מאוד. ובארצות הברית זה משמעותי לגמרי, הדבר הזה. יש לנו הפסקת פרסומות, חוזרים אחר כך, אייטם בנושא יהדות הרב, הבטחתי אותו כל התוכנית, נדבר, אחרי הפרסומות. חזרנו חברים, מצטרפת אלינו ציונית פתאל קופר וסר, חוקרת וסופרת של יהדות בבל. שלום. שלום וברכה. מחר אנחנו מציינים את יום הציון לגירוש יהדות ערב ואיראן, ה-30 בנובמבר, קבוע בחוק. למה אנחנו מדברים בעצם על גירוש ממדינות ערב ובפרט מאיראק? כי בפועל גירשו את היהודים משם. כלומר, בדרך כלל אנחנו מדברים על עלייה, הגירה, כל אחד יכול להגדיר איך שמגדיר את זה. אבל לאחר כ"ט בנובמבר 1947, התחיל להיות לחץ מאוד מסיבי על כל היהודים בכל מדינות ערב, שהסוף של זה היה הגירוש של היהודים מאותן מדינות. אנחנו מדברים על... כן. לא, תמשיכי, כן. סליחה. אנחנו מדברים על מה שאני מכירה, נתונים מ-48 ועד שנות ה-70, משהו כמו מיליון יהודים שגורשו, סלש ברחו, סלש עזבו בדרכים כאלה ואחרות את מדינות צפון אפריקה. מדינות, ממדינות ערב ומדינות, ומאיראן, כן. אני יותר בקיאה בנושא של יהודי עיראק. כן. אנחנו מדברים על, באותה תקופה, אני לא מדברת על העלייה הלא לגלית שהייתה לפני שנות ה-50, אז נכון. בין 1950 ל-1952, הגיעו לישראל למעלה מ-100,000 איש באופן מוטס, כלומר באופן חוקי, לגלי, מעיראק. תחילה הם עברו דרך קפריסין, ואחר כך הטיסו אותם ללוד, ובסופו של דבר הטיסו אותם ישירות לישראל. את יודעת מה, אז בואי נתמקד, כן. בבקשה. תוך כמה שעות האנשים האלה הגיעו מערים, מבתים, והם עברו וגרו במעברות. אז בואי נתמקד באמת בעיראק, בשנת 1941 פרעות הפרוד. אחר כך אנחנו יודעים, כמובן שגם אז היה סוג של, כבר התנועה הציונית התחילה לעבוד שם, אבל בשנות ה-50 כשקמה המדינה, בעצם אחרי כל חוקי הגזע, אחרי הפרעות, אחרי כל מה שהיהודים עברו שם, אמרו ליהודים, יש לכם אפשרות, מה זה יש לכם אפשרות? תעזבו הכל, תשאירו את הרכוש שלכם, היו יהודים עם המון רב, עשירים מאוד בעיראק, וכתבו להם על הדרכון, הלכתם ולא תחזרו. לספסה, מה שנקרא.
רוחה בלה רג'ה. אני קצת אעשה סדר. כן. במרץ 1950, עיראק חוקקה חוק שאמרה ליהודים, אם אתם רוצים לעזוב, בבקשה, אבל אתם אמורים לוותר על הנתינות שלכם, על האזרחות שלכם. בשלב הזה לא החרימו להם את הרכוש, צריך להדגיש את הדבר הזה. אז, והחוק הזה חוקק למשך שנה, כלומר, הפקיעה שלו הייתה במרץ 1951, הם חשבו שירשמו משהו כמו 10,000 איש, כל אותם הציונים שיפרו להם, וממילא הם ברחו בצורה לא לגלית לישראל, וגם פה בארץ חשבו שהמקסימום שירשמו משהו כמו 30,000 איש, בפועל נרשמו למעלה מ-100,000 איש, שאפשר להסביר את זה בכל מיני סיבות למיניהם, ברגע שמישהו נרשם במשפחה, אז יש פה איזו תופעה של עדר משפחתית, אבל רדפו אותם, לא הייתה להם פרנסה, כבר, עיראקי כבר לא הפכה להיות המדינה שלהם. כפי שהאמינו כל השנים, כן. כן, מ-1941, מאז הפרעוד, חל שינוי מאוד משמעותי ביחס כלפי היהודים. היו שנים של שיפור במערכת היחסים, אבל בפועל עיראק הפסיקה להיות המדינה של היהודים. וככה הם שידרו להם את זה, ברגע שפיטרו אותם מהעבודה, הגבילו אותם מבחינת הלימודים שלהם, הצרו את צעדם, התנכלו להם, רדפו אותם, ועיראק לא הפכה להיות המדינה של היהודים. טוב, אנחנו ממש לקראת סיום. אני רוצה לשאול אותך, אם כבר עסקנו בעיראק ובפרוד, אני מערכת החינוך מלמדת את זה בשנים האחרונות ממש ככה, עדיין לא מספיק מה שנקרא צוללת להיסטוריה היהודית של מדינות ערב, שהיא בעצם ההיסטוריה של כולנו. אני רוצה לשאול אותך ככה על הפרוד, כי אני יודעת שאת הפרוד מלמדים כסכסוך ערבי-יהודי. האם את תופסת את הדבר הזה כסכסוך ערבי-יהודי? לא. זה צריך, קודם כל צריך ללמד, אני פשוט כזה, קצת הייתי בהלם מתוך כל האמירה הזאת. זה חלק מהסיפור של מה שקרה לכל היהודים במהלך מלחמת העולם השנייה. וכך צריך ללמד אותו בהקשר למה שקרה לעם היהודי. זה הסיפור שקרה לעם היהודי, ולכן כך צריך ללמד אותו. זה לא משהו שקרה בצורה אזוטרית רק בעיראק. לכן אני מדגישה את הסיפור של הרדיפה של היהודים כעם, כחלק מהעם היהודי. אבל ברשותך, יערה, הייתי... ממש משפט זמן... סיום, כי יש לנו ממש 20 שניות. דרך חבל, כן. דרך חבל. אנחנו מחר מציינים את יום הגירוש, אמנם זה מגביר את המודעות לגבי הסיפור של הקהילות, אבל מערכת החינוך עדיין לא מלמדת את הסיפור של אותם קהילות, ומחר לפי החוק מוגדר ששר החינוך יכול לעודד פעילויות שקשורות ליום הזה. הגיע הזמן שיחייבו את מערכת הלימוד, את מערכת החינוך, ללמד ביום הזה מה שקרה ליהודים שהגיעו ממדינות ערב. ציונית פתאל קופר וסר, סופרת וחוקרת יהדות בבל, המון תודה שהיית איתנו ועל הדברים המחכימים. תודה. תודה. ואם יורשה לי לענות על השאלה, אז הפרוד היה בעצם מאבק נאצי-יהודי ולא סכסוך ערבי-יהודי. זה שקר וזה עוול מתמשך. משפט לסיום. מילה לסיום, כי אנחנו בתוכנית פוליטית בסוף, אחרי הכל. יעקב ברדוגו חושף כעת, שגורמים בכירים פנו לנשיא ריבלין שישקול להיות מועמד מחנה רק לא ביבי בבחירות הקרובות. למי שטועה עם זה. בהצלחה לריבלין. אריאל אילוס, תודה רבה שהיית כאן איתנו. אבי גרינצייק, תודה רבה שהיית כאן איתנו. אנחנו נהיה כאן גם מחר בשעה 4, ממשכן הכנסת. נעסוק גם ביום הגירוש של יהדות ערב ואיראן. נראה מה קורה בכנסת מחר בעניין הזה ואיך מציינים את זה. אחרינו עודד מנשה, תישארו עמנו בהמשך בערוץ 20.